שבוע טוב, אחים ואחיות יקרים, בנים מהשם, בנים אהובים, עת דודי קלה בואי לגני, בעזרת השם וישועתו, הראוני מראה בליל חמישי האחרון, ובמראה הלילה הראוני גדודים של מלאכים מלאים בחצים. כל השמיים התמלאו במראות של מלאכים לבנים שתופסים בידם חצים, כחצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. ויצאו שני פסוקים בשמיים. יום נקמו להשם, נאום השם, כי יום נקמו לי. הפסוק נוסף יצא בשמיים, כתוב באותיות לבנות. יום נקמו להשם בגויים. הקדוש ברוך הוא עתיד בקרוב מאוד לנקום את כל הסבל שהגויים עשו ועושים לעם ישראל. אחים ואחיות יקרים, אל ירך לבבכם, עמדו איתנים באמונה בבורא עולם. הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות לנו ניסים ונפלאות, כמו שעשה במצרים בגאולה הראשונה, כך יעשה בגאולה האחרונה. המראות והמחזה אשר הראוני בליל חמישי, בטוחני שמצד החסד, מידת הרחמים, שולטת ותשלוט בעולם. בגאולה הזאת העתידה עכשיו להתקיים ולהתגשם. חזקו באמונה, באהבה, באהבת השם, באהבת הבריות. לא לחינם יראוני המראה הזה. ליל חמישי, בטוחני כי עוד נפלאות גדולות עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות בימים הקרובים לעם ישראל, ולנקום נקם עבור עם ישראל על כל מה שעובר ועבר. מזה כבר 4 חודשים שאנחנו נמצאים תחת שלטון ישמעאל. ודעו לכם אחים ואחיות יקרים, ששלטון ישמעאל עומד להסתיים, וכרגע הוא מקבל עוז ותעצומות, אבל נגמר לישמעאל השלטון שאליו היה זכאי בגלל הברית מילה שערך אברהם אבינו לישמעאל בגיל 13. תראו לכם שהזוהר הקדוש כותב ששולטן ישמעאל העתיד לבוא לפני האור הגדול של עם ישראל, לפני הגאולה. נראה שהשלטון של ישמעאל גובר וגובר, מתחזק וגובר מדי יום ביומו. כל יום שעובר השלטון מתחזק עוד ועוד. אבל דעו לכם שלעת סיום השלטון האור הגדול שלו פוצע, ואז מיד קבעו ומחשיך. כשם שהשמש לפני ששוקעת מהירה באור יקרות, ואז שוקעת עד ליום המחר, כך שלטון ישמעאל לפני דעיכתו מאיר באור גדול ואיום ונורא של מכאובים והתעללות בעם ישראל, אבל תקף ומיד מחשיך אורו. המראה אשר הראוני צריך לשמח כל לב, משום שהאנשים ברחובות התבוננו במראה הזה של המלאכים, אחוזי חרב, כידונים וחצים, ולא פחדו ולא יראו מכך. ולמד אני מזאת שהגאולה הזו תהיה בעזר השם בתוך חסד ורחמים, כן? מלא כל הארץ ידעו, כן? שהשם הוא המושיע. גאולה אחרונה כבראשונה. השם גאל את ישראל בגאולה הראשונה, כן? בחצות הלילה,
אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא אחר. כך גאולה האחרונה בעזרת השם עתידה להיות תקף ומיד. אחים ואחיות יקרים, קחו דברים ללבכם, התחזקו באהבה ואמונה, וראו רק ישועת השם כהרף עין. חזקו ואמץ לבבכם כל הם מאחלים לאדוני.